כן. היי, אני מסביר פה למשקיעים שלי איך משפצים בניינים. יש פה בית, בעצם זה רק החזית של הבית. בפנים כבר אין שום דבר, הכל הרוס, הולכים לבנות מחדש. בתוך הבניין הכל חדש, אבל החזית שומרים עליה בדיוק כמו שהיא הייתה קודם. אני אראה דוגמה של בית כזה ששופץ. אם אנחנו הולכים פה במעלה הרחוב, אז יש פה דוגמה לבית בדיוק שכבר גמר את השיפוץ ושמרו על היופי הקודם. אגב, החוקי שימור פה בפורטוגל מאוד מאוד נוקשים. הנה הבית יפה שהגברת באדום יוצאת ממנו.